המתח האמננטי והטרנסנדנטלי המתרחש בעבודה זו מתנקז לכדי סמליות ברורה המטשטשת בין הגבולות של הסובייקטיבי והאובייקטיבי, הפנטזמטי והאקזיסטנציאליסטי. אכן זוהי דקורציה סטירית על שפת האומנות עצמה, על האופן שבו מדוברת, על האופן שבו מיוצגת, על האופן שבו מיוחצנת. היא מגרדת מהתיאטרליות, שואפת למונומנטליות, ומבוצעת בגרוטסקיות. דקורציה זו מהווה אובייקט ready-made מעולמה של האמנית, ומקשר בינה לבין המבוי הסתום של המציאות. מקורו של אקט זה באוטיסטי, אך ביטויו באקסטרוורטי. זהו אקט שלעיתים תלוי על חוט ולעיתים מתפרץ בתחביר שבור. הבעיה היא בלחבר את הדברים יחד, בלומר משהו אחד ויחיד, באופן בהיר וברור, אך לעטוף אותו באניגמטיות, שתשאיר את הצופה בתהייה. בשאלה, בתחושה לא ברורה. כפי ששמת לב, האפיזודה התחבירית שמתרחשת כאן לא בדיוק מצייתת לחוקי האסתטיקה החברתית, או במילים אחרות, לא בדיוק פוליטיקלי קורקטית. אני תוצר חברתי. אני תוצר חברתי. אני ישראלי. אני רוסי. אני מטריארכת מתנגד. אני פרפורמר, פריפריאלי זניח. אני נרקיסיסט. אגוצנטרי, אומניפוטנטי. אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה אדם פשוט מהחברה, מהשורה, או שאתה אינטלקטואל אמנותי, אספן אמנות, סוטה בזמנך החופשי, משורר, עיוור, אמן קונספטואלי, או קפצן רחוב? הרי אתה יודע מי אתה.
אתה יודע מי אתה, ומה אתה, ומה אתה רוצה, ואיך אתה רוצה, ואיך אתה רוצה שיתפסו אותך. נכון שכבר הספקת לקטרג, למיין, לפרק, לקשר, להבין, לפרט, לפרש ולנקוט עמדה. נכון שכבר הספקת לקטרג, למיין, לפרק, לקשר, להבין, לפרט, לפרש ולנקוט עמדה.